אז כיצד נבחר את חברות ההשמה המתאימות לנו? בגלל ההיצע הרב של חברות השמה והדאנטרים, כדאי להתרכז בפנייה יזומה לכ-7-8 חברות השמה, שמתמחות בנישות הספציפיות בהן אתם מחפשים עבודה. מה זאת אומרת נישות? ישנן חברות שעובדות למשל רק מול מגזר ההייטק. ישנם כאלה שמתמחות בתפקידים פיננסיים שונים בלבד. אחרות מתמחות בתחומי המכירות. ויש כאלה שעובדות מול חברות מוצרי צריכה ושירותים, ודווקא לא בהייטק. לכן חשוב להבין אילו חברות עובדות מול הסקטורים הרלוונטיים לכם. לא פחות חשוב זה להתרכז בטיפוח הקשר איתן ובתחזוקו, מכיוון שרק שליחת קורות החיים ברוב המקרים לא מועילה. ייתכן שתשאלו מדוע להגביל את עצמנו לשבע שמונה חברות בלבד, כל המרבה הרי זה משובח. התשובה לכך טמונה בדברים שציינתי בתחילת הקורס. תהליך חיפוש עבודה מיסודו הוא תהליך מתיש הדורש תעצומות נפש רבות. לכן צריך לרכז את הכוחות במקומות האפקטיביים ביותר. פה כדאי לציין את אחד ההבדלים המשמעותיים שקיימים בין חברות השמה לבין הדאנטרים, כיוון שיש לו השלכה מעשית עבורכם בהחלטה לאיזה סוג חברה או הדאנטר לפנות. בהכללה ניתן לומר שהרבה מחברות ההשמה עובדות בדרך כלל על מסה של משרות במקביל, ולכן בהרבה מהמקרים מדובר בתפקידים מקצועיים ואחרים. איש מכירות, כלכלן, איש תמיכה, מתכנת, מתאם יבוא וכדומה כמובן. הדאנטרים עובדים על פי רוב על משרות בדרגי ניהול ביניים ומעלה, יש להם בדרך כלל מעגל לקוחות שמבוסס על קשרים אישיים, והם קטנים בגודלם בדרך כלל. כלומר, הם מטפלים בתפקידים בכירים יותר לרוב, אך מצד שני, היצע המשרות שיש ברשותם בזמן נתון הוא הרבה יותר נמוך. כמובן שישנן גם חברות השמה לתפקידים בכירים בלבד. אגב, הדאנטר, שפירושו צייד ראשים, במקור היה שם שניתן לחברות או לאנשים שעשו בעיקר תהליכים של פניות יזומות למועמדים בשוק העבודה, סוג של ציד. אנשים שבדרך כלל עדיין עובדים בתפקידם מול משרה ספציפית של לקוח. כלומר, הם עסקו בעיקר בציד ופחות הסתמכו על מאגר מועמדים קיים או על צורת העבודה של חברות ההשמה. כיום ההבדל ייטשטש ובקונספט הקיים, אנטר הוא לא בהכרח מי שצד מועמדים בצורה המקורית שלה, אלא הרבה פעמים מתנהל בדומה לחברת השמה. כך או כך, קחו בחשבון גם את ההבחנה הזו כשאתם עושים את השיקול למי מהם כדאי לכם לפנות, על פי הידע והניסיון שאתם מביאים איתכם וסוג המשרות אליהן אתם מכוונים. בואו נמשיך לשיעור הבא ונדבר על הרעיונות בחברת ההשמה וכיצד נכון לשמור על הקשר איתן.